יופי. שוב. אופניים? לא, פה זה לדרבוקות, זה לא לאופניים. מה קרה? אתה הצחקת אותי הפעם. מי סיפר אותו ככה? אלוהים אדירים! אוי! מה עשית? טוב, עמרי, אתה רוצה לנגן ביחד? גם אתה לא מציית, אתה לא מבין את זה? גם אתה מתחיל כמו הדר? נראה מי עושה הכי מהר, מי הכי מהר עושה. אתם גמרתם שבע וחצי. באמת? לא נכון. מה אתה מדבר? ויש עוד. איזה שטויות אתה מדבר? היום בשבע וחצי. נו, מתי זה צריך להיות? פספסנו. היית נכנס פנימה כמו בזה, מינגולף. תראה פה ככה, על הקווים, אתה רואה? ככה, כמו בתמונה פה. תשים על הקווים, תסתכל על מסוג האווירות. הנה, מכונית. אתה רואה איך עשית מכונית? אם אתה רוצה, אתה יכול לשים כל הכל מהסתם.
בכל הפנס עושים בו עיגול ולעשות. איפה? אני לא רואה לך. נכון? יש פה עוד עתים. אלעד, בוא להדביק מדבקות. אלעד, מה תראה מה יש פה? וואו, תראה. לא, באמצע, לא באמצע. רואים, רואים. אני מסבירה. על הפסים, על השחור. מה זה? שחור עשים. שב. גם פה, גם על השחור הזה. מה לא, גם רוצה? בקוטו, רוצה להדביק? דן, תצטרף אליהם. מה? רואים, זה קרצה, לא מפשטים. מי עוד רוצה לשתות? על הקו, דניאל! דניאל, תעשי ביי ביי. דניאל! עכשיו היו נפים לראות. תעשי ביי ביי. חיפה, כנראה בים. היא מותנתת אליה. נו, אביק. אקח לתופה. נורא מתחילה. גריזלדה. רגע, מי היית? סיימת את הלוואה לי ארץ צורת עושים. אני גם יכול לקבל עכשיו הלוואה כזאת של 500 שקל מהמוזיקה. כל הדשא מלא בפטריות מלוות. אי אפשר לשבת, אי אפשר לדרוך. יורי, תפסיקי. זה לא מקובצות, זה רק השורש שלהם נשאר, שדלשתי, שזה יש לך מחצלת. בסדר, הנה. גינת, זה המכנס פה. של שירה. תחזיק את דניאל שנייה ביד.